כן, גם לכם. תגידו, בא לכם לדבר קצת על פירה? אה? כן, בטח, שפים מדגימים, איזו שאלה, ברור, רובשון מוזכר. בוא נעשה את לפי תדמור. כן, הוא כבר לא קיים, הבית ספר. למדתי שם לפני 20 שנה, הכל בסדר. שלב ראשון, תפוחי אדמה. מים? רואים? יופי. בלי מלח, בלי שום דבר. מסננת דמצן? מסננת. עם רגליות? מיידים את תפוח אדמה עד לרמה הזאת. שלב הבא, לא מקלפים. תפוחי אדמה רותחים. כן, רותחים. נשים את תפוח אדמה. כן, יש את המכשיר שהיה לי אותו. שלוחצים, שמים בפנים, סוגרים, לוחצים, הכל טוב ויפה. העניין הוא שהוא לא נוח מבחינת גישה. מדוע לא נוח מבחינת גישה? מכיוון שבמקרה דנן, שאני לא קולף אותו, לא מבזבז זמן על קילוף, לא בא לי, הוא מאוד צר. לעומת זאת, מה שאני עושה, אני לוקח מצקת, ידית של טוריה. למה ידית של טוריה? כי אם אני אלחד בצורה כזאת, אני אקופף את המצקת. ועכשיו, זה מה שאני עושה. אוקיי? מעביר דרך המסננת הגסה. עכשיו, נכון, יבוא מישהו יאמר, בואלה, אתה מעביר גם קליפה. נכון. אז מה עושים? את זה נראה בשלבים הבאים. קודם כל, נמאך. ואחרי שנמאך, זה מה שנקבל. ונסתכל, טוב, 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 יש פה נגיעות של קליפה. לא מעניין אותי. עכשיו, לא לעבוד בסיבוב, כמו המולינר שמוכרים לנו בחנויות, והוא שווה לטה-טה-טה-טה, בדיוק. מדוע? כי ברגע שאתם מתחילים בסיבוב, אתם מצבנים את התפוח אדמה, והמילן הופך את התפוח אדמה למשהו שהוא דביק, שאפשר לדביק בו חלקי מטוס שחטפו טיל. זהו. אוקיי. שלב הבא, נוריד את הקליפות מפה, נאסוף את הקליפות האלה, ונזרוק לפח. אתם יכולים גם לא לזרוק לפח, יכולים לשטח ולשים בנינג'ה ולהפוך את זה לדיסקיות, מה שבא לכם. טוב, לפח. אוקיי, הפירה שלנו. עכשיו, למה אני מעדה ולא מבשל? כן, זה גם סוג של בישול. למה לא תובל בתוך המים עצמם? מכיוון שאני רוצה לשמר עד כמה שאפשר את סגולותיו של תפוח אדמה. ובוודאי ובוודאי שאני לא מקלף ואז מבשל. שגבי המוח הנסגר כמו לימון, כמו שמורחים לימונים, הוא לא יכול להכיל כל כך הרבה תפוח אדמה. בוודאי שלא את זה. פה אין לי בעיה. מי שיודע איך קוראים לתפוח אדמה, אני אשמח. אני חושב שזה רטה. רואים, הוא לא לבן, הוא צהוב כזה. נעביר את התכולה לסיר, אז למה לא לשים ישר את המסננת בסיר, מכיוון שהיא תשקע בתוך הסיר. אני רוצה שהכתפיים ישנו למעלה. כן, השאלה הבאה, ואם אין לי כזה קרש, תקחו בקבוק בירה, בקבוק פלסטילות, בקבוק זכוכית, ותשתמשו בצורה הזאת. פשוט יש פה שטח מגע יותר גדול. ובזאת, סיימנו. טוב, מבחינת הריכוך של תפוח אדמה, האם במיקרו, האם בתנור, האם בבישול, כבר דיברתי על בישול, או בעידוי. לגבי המיקרו הוא פשוט הורס את המרקם,
לגבי תנור, זאת אומרת על יבש, אנחנו מאדים את כל הנוזלים של התפוח אדמה, לקבל גם גרייני וגם את כל הטעם אנחנו מאבדים. לגבי חימום, עכשיו יש שתי אפשרויות, או שאני שם את זה ישירות על הציז, זה אינדוקציה במקרה שזה מעולה, אבל חימום מלמטה, ומכיוון שאני שם חמאה ושמנת, אני יכול לפגום בשמנת, לא בא לי, ולכן מה שנעשה, נעשה במארי. עכשיו, בבמארי, המים יכולים לרתוח עד מחר בבוקר, הטמפרטורה של התחולה היא יכולה להגיע במקרה הטוב 86 מעלות 90 אולי, וזה מצב מעולה. אני לא רוצה רתיחה, אין לי מה להרתיח. לא הייתה חמאה ולא הייתה שמנת. זהו, מה שעכשיו נעשה זה ככה. אני אשים את הטיבול, שזה מלח. כמה מלח, לא יודע. אוקיי, נשים מלח. זה, מלח זה הדבר היחידי שאני יכול לשים בפירה, בשיפור של הטעם, לא שום דבר אחר. כלומר, לא פלפל לבן, לא משתמשים בשחור, רק בלבן. אוקיי? כן, הוא נראה שחור, נכון. ואגוז מוסקת. אוקיי? למה עכשיו ולא אחרי הסינון במסננת דקה? כי אנחנו לא רוצים שיהיו לנו כתמים. אנחנו רוצים חלק, לא גרגרי, כלום. ממש קרן. טוב, המים זה לא בדיוק במארי, כי במארי זה אומר שהסיר לא נמצא במגע עם המים. רק עדים. אבל פה במקרה דנן, אני כן טובל אותו במים, כי אני רוצה שיתחמם כמו שצריך. ועדיין הוא לא נמצא באש ישירה. אני שם פה בסביבות 250 גרם של חמאה. ו-500 שמנת. נתחיל לעבב. זה נכון להטמיע. משתמש במטרפה. כן, כל מה ששמתי צריך לספק. צריך, חייב, תקראו את זה שאתם רוצים. הפירה צריך להיות קרם, לא איזה בוכתה שזורקים על הצלחת ואפשר להתיישב עליה. להבין באמת את המרקם, מה צריך להיות אם הכנתם פעם קרם פטיסייר, בדיוק. טוב, אני אבדוק עכשיו עם האקדח טמפרטורות. קודם כל בתוך המים. אנחנו ב... כרגע ב-82 מעלות. ופה... 40 מעלות. נערפב. נערב למעלה. מלמטה. נבדוק את החום. 46 מעלות. כן, נמשיך. אוקיי, זה השלב של ה... בדיוק, לטעום. חם. אוי ואבוי. אוי ואבוי. כמה שזה טעים. מלח. נוסיף עוד פלפל לבן. אגוז מוסקת, לא?
נערבב היטב. טעימה חוזרת. השתפר המצב. סינון. נתחיל לסנן. שוב, אני לא מסובב ולא הופך אותו למעגלה. פשוט זו הצורה. כי זה השלב ששחרור המילנים. אם אני אתחיל פה לטרוף אותו בסיבוב, אני אעצבן אותו. ואני לא רוצה. אוקיי. מתחיל להיות... לעבור לצד השני, קצת זמן, אין מה לעשות. כפי שניתן לראות, יש לנו פה פתיתים של הקליפה. יש פה השחור, זה יכול להיות גם פלפל לבן, פלפל לבן שחור, כן, ואגוז מוסקט, מה שהפך לגלגירי, נשאר פה, וזה מצוין. הדבר הכי נכון לעשות, זה עכשיו מצד השני, כן, ניקיתי את הלקיקן. לשטוף תחת מים, כי אחרת מה שיקרה, אנחנו ממשיכים ללחוץ, וחלק מזה יעבור את הרשת, ואני לא רוצה. זהו, הרשת נקייה. אפשר להמשיך. בראבו, סיימתי. שם מטפל במוצר עצמו. אוקיי, כל הסיר טבול במים, שקוע. נטעם. וואי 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 וואי. טוב, איך המרקם צריך להיות? המרקם צריך להיות שאם אני אטה על הצד, הוא צריך לזלוג, כלומר, חסר לו כאן קצת נוזלים. לא מים של הבישול ולא שום דבר, שמנת. עכשיו, על מנת שהבדיקה תהיה נכונה, הפירה צריך להיות חם. אוקיי? אז בואו נראה מה הטמפרטורה שלו. הטמפרטורה שלו היא 45 מעלות. בסדר גמור. באיזה טמפרטורה אוכלים פירה? באותה טמפרטורה שאוכלים אוכל, וזה 70 מעלות. כן, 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 70 מעלות. למה? זה יקרה חום שפתיים. אוקיי, נוסיף לו מעט שמנת, ואטמיע אותה בתוך הפירה. למה אני עובד עכשיו עם לחיקן ולא עם מטריפה? כי אני רוצה גם לנקות את הקירות, את התחתית והקירות. אוקיי, נבדוק עכשיו שוב. סיפור אחר. ובכן, הפירה מוכן. ביי. איך מחממים? אנחנו שמנו במקרר. עכשיו הוא מוקשה. מה עושים? במרי. אוקיי? וצריך גם לזכור שסביר להניח שהוא מעט יתייבש. ולכן, מה עושים? מוסיפים מעט חלב חם. לא חמה, חלב חם. מעט, ממש ממש לאט. ראינו איך צריך להיות הפירה בהגשה, ולכך אנחנו צריכים לשאוף. רק אחרי שהפירה חם,
רק אז אנחנו יכולים לדעת, האם הוא צמיג או שהוא במצב של קרם פטיסייר שהוא נפלא. עכשיו להתראות. לא גמרתם לג'אז. כששמים את זה במקרר, ושמים את הפירה, כמובן לא בתוך סיר, אלא בתוך כלי, לא לשכוח, כמו בפטיסייר, לחסות עם ניילון על המרקם עצמו. אוקיי? לא באוויר, לא פה, על המרקם עצמו. על מנת שלא יספח לחות ואוויר. אוקיי? זהו. עכשיו אני נשבע שסיימתי.